ברוכים הבאים לגן לאומי תל גזר. אנחנו נמצאים בתחום העיר העתיקה תל גזר, עיר כנענית וישראלית, כאשר פה מאחוריי נמצא מפעל המים הכנעני הגדול ביותר שנחשף אי פעם בעולם, שסיפק מים לעיר, מי תאום, לשעת שלום ולעת מצור. אורך המפעל המים הוא כ-90 מטר, גובהו בקטע החצוב עד 7 מטרים, רוחבו כ-4 מטרים, ובתחתיתו, בעומק של 60 מטר מראש התל, יש שני מי תהום. זהו מפעל המים הכנעני הכי גדול בעולם שנתגלה עד כה. העיר גזר מוזכרת בתנ"ך פעמים רבות. יהושע בן נון הרג את מלך גזר, אך לא הצליח לכבוש אותה. ואילו שלמה המלך קיבל את השליטה על העיר הכנענית במסגרת הסכם הנישואים עם בת פרעה. הבדיקה שאנחנו עושים זה לנסות להבין איזה מים יש פה בתחתית הפיר הזה. הבדיקה היא של מליחות המים ושל פרמטרים נוספים כמו דרגת החומציות, pH, וכמה חמצן יש במים. כל הפרמטרים האלו ביחד מלמדים אותנו על איכות המים. מה גיליתם? גילינו שהמים הם סבירים, אבל לא מאוד טובים. המים טובים לשתייה? לא ברמה של סכנת מוות אם אתה קצת שותה, אבל אני לא בטוח אם זה מים ממש טובים. We obviously are very interested in the biblical narrative, and Tel Gezer plays large in that narrative. This is immense. It's 4 meters wide and 5-6 meters tall, and more than it was necessary for a person to be able to get water here. So we always wondered what the reason was, and this gives us a better understanding about the religious practices of the Canaanites, and in their mythology or theology, they thought that this was a way perhaps into the underworld, and water served that purpose in many places. כשגיליתם את המים, איך הרגשתם? הייתה פה התרגשות רבה, מאוד גדולה. בכל זאת אתה חושף מפלס מי תאום קדום מאלפי שנים. התרגשות גדולה מאוד, והדגימות שאנחנו מקבלים פה הם גם כן עם תוצאות טובות. This discovery is very significant. This shows us something that we'd never found in the world anywhere. This was all done in the Middle Bronze period, probably somewhere around 1800 BC. So it's in the time of Abraham. So it gives us a window into the culture of that time. התגלית הנדירה בתל גזר משתלבת היטב בתפיסת העולם של הארכיאולוגיה המקראית והאמונה הדתית של החוקרים מארצות הברית. יש פה שילוב של מדע ודת, ולפעמים זה הולך ביחד, לפעמים לא. יש קונפליקט, תלוי את מי אתה שואל. ומה אתה חושב? אני חונכתי על שלמה המלך. חלק מהחוקרים עדיין מסכימים עם שלמה המלך, ואני עדיין הולך איתם. ההבדל הוא דרך אגב רק 50 שנה, כך שאי אפשר להוכיח את זה מבחינה ארכיאולוגית.